אני מברך את אנשי שירות הביטחון הכללי ואת משטרת ישראל על מבצע מוצלח שסיכל פעילות טרור עוינת כנגד מדינת ישראל. מדינת ישראל מצויה במערכה מתמשכת מול איראן. הדברים ברורים. אנחנו מזהים מאמצים וניסיונות בלתי פוסקים של משמרות המהפכה האיראנים לגייס אזרחים ישראלים. ניסיונות אלו לא מסתכמים רק בתחום הביטחוני והמודיעיני, אלא מתרחבים גם למאמצי השפעה על אזרחי ישראל, על החברה הישראלית, לזריעת כיתוב ומחלוקת, לערעור של היציבות הפוליטית בישראל ולפגיעה באמון הציבור בשלטון. אני קורא לאזרחי ישראל, גלו ערנות לניסיונות הללו. ייתכן שמי שעומד מאחורי המידע שאתם צורכים או משתפים ברשתות הם האיראנים. שלא יהיה ספק, ידה ארוכה של מערכת הביטחון תגיע לכל מי שינסה לפגוע בביטחון ישראל.